יום אחד אחרי אירוע האנפקט החצי שנתי של סמסונג, אנחנו מקבלים כאן הצצה ראשונה בישראל לחמישה מתוך שישה מוצרים שראינו אתמול, חוץ מהפולד החדש. יש לנו פה גישה ראשונה לסדרת הנוט 20 והנוט 20 אולטרה, לסדרת השעונים החדשה, הגלקסי וואץ 3, ולאוזניות החדשות, לגלקסי בדס לייב. טוב, אז זה המכשיר שבאמת מעניין את כולם, הנוט 20 אולטרה, המכשיר היקר בחבורה, 4,500 שקלים, זה המחיר הרשמי שלו. בואו נעבור ונראה איך הוא נראה. קודם כל, השינוי המשמעותי שהם עשו מבחינת נראות זה שהעט עבר מצד ימין של המכשיר לצד שמאל. זה יותר נוח להוציא אותו ביד שלא מחזיקה את המכשיר, אבל כנראה שתעבירו אותו ליד השנייה. פה אנחנו רואים את שלוש המצלמות שמאוד בולטות החוצה. לפי מה שסמסונג אומרים, שימוש בכיסוי יקטין את זה, מן הסתם, אבל קחו בחשבון שהעדשות פה בולטות המון החוצה. דבר נוסף שאפשר לראות באולטרה, שיש פה את עדשת הפריסקופ, שתיתן לכם זום של כפול 5, זום אופטי של כפול 5 ועד כפול 50, לפי מה שסמסונג אומרים. דבר נוסף במכשיר הוא שסמסונג סוף סוף נפטרו מכפתור הביקסבי שלא הרבה אנשים אהבו, יש פה כפתורים מינימליסטיים, כמובן כפתורים לעוצמת השמע וכפתור לכיבוי והדלקה. טוב, אחד החסרונות העיצוביים הגדולים שאנחנו רואים במכשיר הוא הבליטה המשמעותית מאוד של המצלמות, אבל זה מגיע בגלל שיש פה כמובן עדשת פריסקופ שמאפשרת לנו זום אופטי של כפול 5, עדיין זו בליטה מאוד משמעותית, ואני חושב שאתם תרצו לשים על זה איזשהו כיסוי שיקטין את הבליטה הגדולה הזאת. פה אנחנו רואים את גרסת הנוט 20 הרגילה, שההבדל המשמעותי ביותר בינה ובין הנוט 20 אולטרה הוא קודם כל גודל המסך, 6.7 אינץ' לעומת 6.9 אינץ', והמסך עצמו, שהוא לא מסך האדג' שאנחנו מכירים מהגרסה השנייה, אלא מסך סטנדרטי עם שוליים. דבר נוסף ומשמעותי שאנחנו רואים הוא שהחלק האחורי הוא מט ולא מבריק, מה שיגרום לזה שתראו הרבה פחות טביעות אצבעות מאשר הגרסה השנייה. הבדל נוסף ומשמעותי שאנחנו רואים מבחינה עיצובית בגרסת הנוט 20 לעומת הנוט 20 אולטרה הוא האופי של המצלמות מאחורה. לעומת האולטרה שזה מאוד מאוד עבה ומשמעותי, פה אנחנו גם רואים שיש בליטה אבל היא פחות משמעותית, וזה בעיקר בגלל עדשת הפריסקופ. פה תקבלו זום אופטי של כפול 3 ושם תקבלו זום אופטי של כפול 5. טוב, אחרי הטלפונים, המוצר השני שאנשים חיכו לו הוא האוזניות החדשות של סמסונג, שלראשונה מגיעות עם השתקה אקטיבית. הצורה הייחודית שלהם נראית כמו שיעועית, וזה דווקא יושב לפחות אצלי מאוד טוב באוזן, אבל כמובן זה אוזניות, אז לא בטוח שלכולם זה יתאים. האוזניות החדשות, חוץ מזה שהן אמורות להיראות כמו תכשיט, מגיעות עם שלושה מיקרופונים לשמע היקפי, מה שטוענים בסמסונג, אבל אנחנו יודעים שזה גם טוב להשתקה אקטיבית. הסוללה של האוזניות החדשות אמורה להחזיק 6 שעות ועוד 21 שעות באמצעות הקייס הזה שהן מגיעות איתו. אם נרחיב קצת על העניין של ההשתקה האקטיבית, האוזניות החדשות מגיעות איתו, וזה פיצ'ר מאוד מאוד חשוב שראינו אותו גם באוזניות של אפל כמובן וגם באוזניות של סוני. מהניסיון הקצר שהיה לי עם האוזניות האלו, ההשתקה עובדת די טוב, מה שכן, היא מגיעה עם צליל מאוד חזק כשמפעילים את האוזניות, ואז לא ברור אם אנחנו שומעים באמת סביבה שקטה או שהרגע שמענו צליל חזק שגרם לנו פשוט ליהנות מסביבה יותר שקטה ביחס לאותו צליל. אז אחרי שראינו סדרת הנוט 20 החדשה ואת האוזניות החדשות, יש גם את השעונים החדשים שעונים לשם גלקסי וואץ 3. הסדרה החדשה מגיעה בראש ובראשונה בשני גדלים שונים, זה כמובן תלוי בגודל המפרק שלכם, גודל של 1.2 אינץ' בשעון הזה ו-1.4 אינץ' בשעון הזה. שני המסכים עשויים מגורילה גלאס שאמור להיות עמיד בפני שריטות ונפילות, במיוחד אם אתם עוסקים בפעילות ספורטיבית. השעונים מגיעים עם 40 פעילויות ספורט שונות, כולל זיהוי וניטור כמובן שלהם, באמצעות החיישנים שיושבים צמוד למפרק היד, וכולל שחייה. השעון הזה מגיע בעמידות מים של תקן 5 ATM שיאפשר לכם לשחות וגם להיות עמיד בפני נזקי אבק. השעונים החדשים יגיעו עם עדכון גרסה שיאפשר אי-סים. המפעילות הסלולריות בישראל מתחילות להפעיל את השירות הזה, וזה יתרון גדול, תוכלו לקבל שיחות גם אם אתם רצים בלי הטלפון שלכם, ותוכלו לשמוע מוזיקה בספוטיפיי וכן הלאה. עדיין בלי וואטסאפ וכאלה, אבל עדיין זה יתרון משמעותי. חלק פיצ'ר נחמד בשעונים האלו הוא בעצם זיהוי אוטומטי של תחילת פעילות. כלומר, גם אם שכחתם להפעיל את השעון ולעשות פעילות ספורטיבית, השעונים יוכלו לפחות ב7 פעילויות בסיסיות להתחיל את הניטור ולדווח לכם מה היה. נוסף לאלו, יש חיישן ECG שיזהה את לחץ הדם שלכם ואת רוויית החמצן בדם. ופיצ'ר נוסף וחשוב לא פחות הוא זיהוי נפילות. השעונים האלו יוכלו לזהות ברגע שהמשתמש בהם נופל, וזה כמובן יתרון בריאותי חשוב במידה ואנחנו שמים את זה על מישהו קרוב שאנחנו דואגים לשלומו.
המחיר בישראל עדיין לא פורסם, בחול הוא 400 דולר פלוס מינוס, זאת אומרת שאפשר לצפות לרמת מחיר דומה וקצת יותר כמו שאנחנו רואים בדרך כלל בשעוני החברה. פה אנחנו רואים את גרסת הטאבלטים החדשה, ה-S7 וה-S7 פלוס, במקרה הזה יש לנו פה את ה-S7 פלוס, שההבדל ביניהם הוא גודל מסך, ה-S7 הרגיל מגיע עם גודל מסך של 11 אינץ', זה מגיע בגודל מסך של 12.4 אינץ', גם המסכים האלה מגיעים עם קצב רענון של 120 הרץ, ובשונה משאר המכשירים פה זה משמעותי. טאבלטים עם מסך כל כך גדול כשגוללים באינטרנט, מרגישים גלילה הרבה יותר נעימה, באמת חוויה קצת שונה. המסך מגיע ברזולוציה של 2K, חיסרון לדעתי, חבל שלא שמו 4K, כי בכל זאת מדובר במסך די משמעותי, ופה יכול להיות שיש לזה איזושהי משמעות. בואו נדבר קצת על נתונים טכניים. הגלקסי טאב S7 פלוס מגיע עם 256 ג'יגאבייט זיכרון פנימי, 8 ג'יגאבייט זיכרון רם, שזה כבר הפך להיות סוג של סטנדרט. S-Pen, יש לו עץ שאין לי אותו כרגע, אבל יש לו אפשרות לשלוט בו ב-S-Pen משלו. חיישן טביעות אצבע שמגיע מתחת למסך, שוב יתרון למי שיש לו מידע רגיש בטאבלט ורוצה לשמור עליו מוגן. הגלקסי טאב S7 פלוס מגיע עם 3 מצלמות. במצלמה הקדמית אנחנו רואים 8 מגה פיקסל לצילומי סלפי, ובחלק האחורי אנחנו רואים 2 מצלמות. המצלמה הראשית עם 13 מגה פיקסל והמצלמה המשנית עם 5 מגה פיקסל זווית רחבה. זה יתרון שלא ראינו עד כה בטאבלטים, ולאנשים שאוהבים לצלם בטאבלט שלהם זה דווקא יתרון די משמעותי. חוץ מהגלקסי פולד 2 החדש, כל המכשירים יושבו בישראל החל מה-20 בחודש. מחירים 3,500 לנוט הרגיל, 4,500 לנוט 20 אולטרה. סדרת השעונים אין עדיין מחיר רשמי, 400 דולר בחול, זאת אומרת שנצפה לרמת מחיר דומה בישראל. האוזניות הגלקסי באדס לייב, מחיר של 700 שקלים פה בישראל. כל המחירות יחלו ב-20 לחודש.